קהל נכבד, תודה שבאתם. חברים יקרים, אנשים נפלאים שהגיעו, שרים, חברי כנסת, הדר אחי היקר. הדר, אם היינו נפגשים, הייתי מספר רק שאני מתגעגע לחיוך שלך, לתמימות שלך. הייתה לך תמימות שמזכירה לי רק אותך. שכשאוהבים אז אוהבים בלי תנאים, לא משנה מה יהיה בדרך. לא הייתה בך את הנקודה הזאת הנותנת לתמימות להרס. ככה זה היה בחבר'ה, ככה היה כשהתאהבת, ככה היה עם החניכים ועם החיילים. לא לוותר על מה שנכון, לא לוותר על אנשים, לא לוותר על חברים, ולא לוותר על מה שאנחנו בונים יחד. אני מתגעגע לימים שבהם היה מישהו שבאמת הבין את השטויות שלי וגם אהב אותם. מתגעגע לחוסר הבושה שלך לעשות את מה שאתה חושב שנכון, גם אם זה אומר לראות מגוחך בעיני אחרים. אני מתגעגע לתחושה שבמבט מצחיק אחד יכולתי להבין את כל מה שרצית. ומעבר לכל, לחזור עוד פעם לתחושה שאתה כל יכול, כשיש עוד אחד בתיאום מלא איתך תמיד. זה לא היה אמור להיראות כך. היית צריך לחיות חיים מלאים. לא באמת דמיינתי שלא נהיה יחד. בין הבתים שהיינו צריכים לבנות לא הייתה גדר, הדשא היה אמור להיות משותף והילדים היו צריכים לפתוח כנופיה משותפת. תמיד רוצה להראות לך את מי אני פוגש, וכשקשה לשאול אותך מה נכון לעשות. אבל האמת היא שיש המון במה להתעודד. יש לך 3 אחיינים קטנים וחמודים, נוגה, מתן ושלב הקטן, שמדברים על הדוד שלהם בהערצה. יש אנשים נפלאים ששואבים ממך השראה פשוטה כל יום. הצלחת בגדול. לפני 2 בלילה אחד, בסופו של מבצע צוק איתן, התכנסנו כל המשפחה לשיחה בחדר אחד. זה היה החדר שלנו, של הדר ושלי. בחדר הזה היו הילד, חמי, עדנה, אמא, אבא ואני. איתנו היו שר הביטחון בוגי, ראשת אכ"א והרב הצבאי הראשי. לא העליתי בדעתי אי פעם שיום אחד אשב בחדר הזה בשיחה כזו על הדר. כמה שעות לפני השיחה הזאת יצאנו לתקשורת במדרגות הבית ברחוב שלנו, רחוב הגליל, וביקשנו מכל בית בישראל שלא ייתן ללוחמי צה"ל לצאת מרצועת עזה ולסיים את המבצע ללא השלמת המשימה. המשימה להשיב את הדר מעזה. באמצע הלילה במוצאי שבת, מאות ואלפים הציפו את הרחוב עם דגלים ושרו לנו שירים. ובתוך אחר הרב צר מודיע שהגיע למסקנה שהדר נהרג ונשבע. בבית רגיל, כשמודיעים שהבן נהרג, הדיון מתעסק במעבר למשפחת השכול. איפה ההלוויה תתבצע ואיך מטפלים בילדים. אבל אצלנו בבית הדיון היה שונה לגמרי. הדיון היה דיון על חוסן לאומי. ההורים שלי והדוד בוגי בשאלה מה טוב לעם ישראל בסופה של מלחמה קשה. באופן חסר תקדים, ההורים הסכימו לקבל את מותו של הדר וגם ביקשו לערוך הלוויה משתי סיבות. אחד, כי הבינו שיש חיילים במלחמה שזה יכול להשפיע על חייהם. ו2, כדי למנוע מצב בו כמו בעבר חמאס מתפאר בחטיפת לוחם חי ומנסה לסחוט מדינה שלמה. לא היה כעס באותו חדר. הייתה אהבה רבה וכאב גדול. הייתה הקרבה עצומה. ובסוף השיחה הזו הייתה ערבות. היה ברור לכולם בחדר שמדינת ישראל תפעיל את מלוא כוחה להשיבך. כי המלחמה שלנו מול אויבינו היא מלחמת ערכים. שהשבת הדר תהיה ניצחון הרוח שלנו כישראלים על אויב שרוצה לפורר את רוחנו. כך צעדנו להלוויה ביום למחרת, כך אנו צועדים עד היום. אני גאה להיות בן למשפחה כזאת, אני חושב שגם הדר גאה. כך חשבנו שצריכות להתקבל החלטות ושיקולים, תוך חוסן לאומי וערכי, כך היו צריכות להתקיים גם החלטות להשבתך. החוסן והרוח צריכים לעמוד בבסיס ההחלטות. והנה מצאנו את עצמנו נפגשים יום יום עם חברי כנסת ושרים, עם ראשי מדינות, גנרלים ואנשי תקשורת, מתראיינים כל שני וחמישי ונושאים נאומים חוצבים. לא העלינו על דעתנו שנצטרך להזכיר ולהחיות את מה שמובן מאליו אצל כל האנשים הנפלאים האלה. גילינו שצריך להשיב את העוז למנהיגות, גילינו שצריך לחזור ולקבל החלטות על פי ערכים, באומץ ולא בפחד. הדר, לפני 5 שנים ביום הגיוס כתבת על המורה שלך. חשבתי בזמן האחרון איזה מיוחד תאריך הגיוס שלי. אני מתגייס ב3 השבועות.
כשעם ישראל חווה בצורה החזקה ביותר את חורבן הבית שכאילו נחרב בעמיו. אני מתגייס לצבא ההגנה לישראל. זה עושה אותי שמח. והאמת היא, הדר, שיש הרבה מה לבנות, ואת הכל אנחנו נבנה יחד. האמת היא שהעבודה הזאת היא לא קלה, היא רק נהיית יותר קשה. האמת הברורה היא שלהורים קשה, אבל אנחנו מתחזקים בכל פעם. ומה מחזק אותנו? להגיע לעתים עם ההורים לפגישה מאכזבת עם שר מסוים, אבל לפגוש בכניסה וביציאה את המאבטחים, שדרך אגב הם בגילנו, שאומרים אל תוותרו, אל תהיו מוחזבים, אנחנו איתכם, אתם פה בשבילי. להגיע למילואים ולשמוע מילואימניקים שאומרים אבא שלך נותן לי את ההשראה להמשיך, כי אני הרי לא פה סתם, אני כאן כי אני מאמין במה שאני עושה. מחזק אותי לראות חברים משוחררים, בוגרי מכינות קדם צבאיות, בשנות שירות בהם הצלחתי להתאהב, שאכפת להם מהמדינה הזאת ורוצים לראות פה משהו אחר. ואומרים שלמרות שקשה, יחד אנחנו ניקח אחריות. מה שמחזק הוא לראות את הלוחמים שלך ואת המפקדים שכל כך הרצנו ואנחנו עדיין מעריצים, עומדים כאן איתנו. מה שמחזק זה לראות את החיים שיצרתם כולכם, 67 נופלי צוק איתן. לא נלחמתם לשווא, אנשים חיים היום בשמחה בגללכם. כשהיינו קטנים, הסתבכנו בהרבה מריבות עם מכות, בצחוק ושלא בצחוק. כך היה, היינו תזזיתיים, קטנים ומהירים, בעיקר אתה הדר. בשלב מסוים נהייתי יותר אגרסיבי ממך, כך יצא. ובכל פעם שבאתי לעזרתך לפנות את מי שעז להתעסק איתך, כעסת עליי ואמרת, אני לא צריך עזרה, אתה רק הורס לי. זוז. כך נוצר מצב שבו אני גם לפעמים עומד מתוסכל מהצד ורואה אותך מתגבר. וכששאלו אותי החברים למה אני לא מסתער ישר, אמרתי, השתגעתם? אני אחטוף ממנו יותר אחרי, אני לא באמת עוזר לו. בליל הכניסה האחרונה לרצועה, יממה לפני שנהרגת, הייתה לנו שיחה קצרה כרגיל, וזה מה שדיברנו עליו. היית צריך לקבל צוות חדש תוך כדי לחימה והתלבטת האם לקחת אותו. אני אמרתי שאתה צריך לשמוח ואין ראוי ממך. אמרתי גם שאני מעדיף שאתה תהיה המוביל ולא המובל. אמרתי לך שתתרכז במשימה, שלא תחשוב עלינו, לא על עדנה שהתארסת איתה לפני כמה ימים, ולא על אף אחד אחר. תתרכז בחיילים. השבת לי להיות שמח. אמרת לי שאני צריך להיות שמח ושאתה שמח. כי אנחנו עושים את הדבר הנכון, ועל כך שאתה גאה בנו. בי ובך, שהגענו למצב בו אנחנו מפקדים ומצילים חיים. אמרת לי שאתה חושב שלקחנו את הבחירות הנכונות. לסיכום נפרדתי ואמרתי לך שאני מלווה אותך ויהיה בסדר, אני לא רחוק. אמרתי, ידעתי מה העוק של הסיירת בקשר, והיו לנו כינויים שתרגלנו אותם. אתה אתרוג ואני סלע. ענית לי בצחוק שתרכז במשימה, כי אתה תהיה זה שידאג לי. בדיוק כמו בוויכוח הילדותי במכות כשהיינו קטנים. ביום החטיפה לא הצלחתי לדאוג לך, למרות שלא הייתי רחוק. נכשלתי במשימה ועל זה אני מבקש סליחה. מפה אני ממשיך בעוז ובענווה, ואומר שלא נוותר עליך. אני חושב שכמוני כך צריך לחשוב גם כל מי שאחראי להשבתך, להשבת אורון שאול, שלמשפחתו אין אפילו אזכרה לעמוד בה. באותו יום היו חיילים ולוחמים גיבורים ואמיצים שסיכנו את חייהם באותו היום ברפיח. רצינו להשיבך, לא להביא עדויות לכך שנורית ונהרגת. כך אמרו. עדיין מבחינתם לא הושלמה המשימה. אותם לוחמים יעשו את מה שנדרש להשלים את המשימה. לשרים וחברי הכנסת, הערכה רבה על הגעתכם לכבד את הדר ביום הזה. אנחנו עומדים פה נפעמים. זכרו שאתם לא פה בתפקיד טקסי. אתם בחרתם בחיים ציבוריים ויש לכך משמעות. לא באתם לפה כדי להשתתף בכאבם של המשפחות, אלא כדי לעשות. בדיוק כמו שלכל מפקד בצה"ל יש אחריות כלפי החיילים שלו, הוא מחויב לעשות גם להם הכל. לא ניתן לומר אנחנו מחויבים, אבל המציאות מורכבת, או זאת המציאות ואין מה לעשות. יש מה לעשות. יש באפשרותנו לשנות את המציאות. כל יום שעובר שאין בו התקדמות משמעותית, הוא יום בו לא קיימנו כולנו את חובנו לאזרחים. ואני, יחד עם האנשים הנפלאים שנמצאים כאן, אומר לכם, אתם יכולים. כולנו מאחוריכם.
אנחנו אוהבים אתכם, אל תוותרו על מה שחשוב באמת. בשנה שעברה האמא החליטה לומר בסוף האזכרה את התפילה לשלום המדינה. הפריע לה שלא באמת יודעים בטקס מתי הוא מסתיים, וחשבה שנכון לסיים אחרי הטקס בתפילה חיובית של אחדות ושל רוח ישראלית. זה גם מה שיקרה היום לאחר אב הרחמים. אני מודה לכל מי שהגיע ואומר תודה.